אז מה, מה איתך? איך אתה? וואלק! מה אני אגיד לך? פיזרתי מלכודות שהיו לי בכל הבית. נו? לא תופס כלום, לא יודע, לא מבין. אתה אומר, אולי אין כלום, אמרת זה, אולי אין כלום. לא יכול להיות, אני כל הזמן מוצא קקי בכל מיני מקומות. יכול להיות שזה נורית, נו. לא, זה קקי קטנים כאלה, עיגולים קטנים, אתה יודע, אתה מכיר את זה? גם זה קורה, אמציה, לא יוצא לך קטנים לפעמים. יוצא לי המון, אבל מה, יוצא מתחת למקרר, מתחת לארונות, היא לא מגיעה לשם. לא, לשם זה לא יהיה. לא, זה לא נורית. לאן אתה, לאן אתה צריך? לא איימתי עליך, תחזיר אותי מיד, אבל למקום שאספת אותי, אין עסקה. אני לא לוקח, זה חצי עיר אחורה, אני גם... תחזיר אותי, אני אחזור כמו שתכננתי מההתחלה. אני לא לוקח אותך חזרה לשם, תשמע. תחזיר אותי עכשיו. אתה תקפת להגמונית. אתה תקפת אותי עכשיו. עכשיו אמציה. טוב, אני אחזיר אותך חזרה. תודה רבה לך. יהיה לי בריא, שיהיה לך להחזיר. תחזיר אותי למקום. אני מוריד אותך בקופת חולים. בסדר, תוריד אותי בול איפה שלקחת אותי. בסדר גמור, תודה. בבקשה, תודה רבה לך. איפה שתעמוד, תעמוד. תלך לשם, יש לי פינימט, בסדר גמור. לא שומע אותך. אני גם לא שומע אותך, יש לי פרפון באוזניים. אני שומע, וואי, מה זה? שמעתי מישהו שומע, אני מדבר שטויות, אני מדבר שטויות. אני לא שומע כלום, הכל עובר עליך. קרוב לי בחינם, אני שומע. הכל עובר עליך, אמציה, וקקי בידיך. לא, הכל עובר עליך וקקי בידיך. בידיך שלך. אז תבדוק את הידיים שלך, כי הקקי בידיך. כן. לא מתבייש, אין לך בושה, תתבייש לך. בסדר, גועל נפש, תעצור לי פה בבקשה.